שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עד השעה 7, עם כל ענייני היום אנחנו נהיה עם העניינים הביטחוניים וניסיונות הפיגוע בירושלים ובבנימין, נהיה עם עסקת הסמים והנשק הגדולה שחשפה הבוקר משטרת ישראל, בין העצורים שלושה ראשי כנופיות מירושלים ושני ראשי ארגוני פשע מהצפון, נדבר על תסמונת הקורונה הנדירה שפוגעת בילדים ומה זה אומר על החזרה המהירה שלנו לשגרה, וגם נחזור לזוג העולים המרגשים מארגנטינה שהביאו אותי לדמוע כאן בשידור, פרננדה ופליפה, וננסה לבדוק איך עם ישראל התגייס לעזור להם בקליטה בארץ. אבל אנחנו פותחים עם ניסיון הפיגוע השני היום, בתוך יממה, מחבל ניסה לדקור בצהריים שוטר מגב בשכונת ארמון הנציב בירושלים. המחבל כאמור נורה, לא היו נפגעים בקרב כוחות הביטחון באירוע. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים על קו הטלפון. כן, ניטל, אכן, כמו שאמרת, ניסיון פיגוע שני, ברוך השם שלא צלח. בשני האירועים, נקדים ונאמר, לא היו נפגעים בקרב כוחות הביטחון. האירוע השני, כאמור, מתרחש סמוך לשעה 4 אחר התוריים, בשכונת ארמון הנציב, סמוך לג'בל מוקבר, וזאת נקודת המפתח לכל האירועים הללו, שכן בשני הפיגועים שאנחנו מדברים עליהם היום, גם בבוקרו של היום, באזור בנימין, סמוך לשילו, וגם באירוע הזה מדובר במחבלים שיוצאים מתוך שכונות עטויות ולמודות טרור. במקרה הזה מחבל דוהר לעבר כוח של משטרה שנמצא סמוך לשכונה הזאת כדי לפטרל, בדיוק כדי לענות למצבים הללו, כדי לא לפגוע באזרחים, כדי שלא יפגעו אזרחים. אז השוטרים מבחינים במחבל הזה, יורים לעברו, מנטרלים אותו. בסופו של דבר אין כאמור נפגעים בקרב כוחות הביטחון, במקרה הזה בקרב השוטרים. והאירוע הראשון מתרחש כסמוך לעמיחי, סמוך ליישוב שילו בחבל בנימין, וגם כאן אותו דפוס פעולה. כוחות הביטחון, חטיבת בנימין, מציבה חיילים מהגדוד החרדי, גדוד 97, כדי שישמרו על המרחב הזה, כדי שיהיו בדיוק במקום הזה, בסביבה הזאת, כדי לענות לצרכים הביטחוניים. אז שני מחבלים מגיעים עם סכין בצורת מגל, אותה חרב שאפשר לכנות אותה, שמיועדת לקציר החיטה והתבואה, שועטים לעבר החיילים הללו, ברור השם גם האירוע הזה לא מצליחים לפגוע בהם. התעשתות מהירה מאוד, בפרק זמן של 3-4 שניות של החיילים, בדיוק כפי הנהלים, לא נמנעו מירי, פגעו במחבלים הללו, ובסופו של דבר הצילו גם את עצמם וגם את חבריהם. במערכת הביטחון לא יודעים לומר האם יש קשר בין האירועים הללו, האם זה פיגוע שמלמד על כך שעוד ועוד מחבלים מנסים לפגע בנו, כן. או שמה זה שני אירועים שונים. כשהפיגועים האלו, קובי, מושפעים מהפסקת התיאום הביטחוני בין ישראל לרשות הפלסטינית? קשה לומר, כיוון שהאירועים הללו קשורים למפגעים בודדים, מה שנקרא. הם לא רואים את ההקשר, ברגע שאתה חוקר אותם, במקרה הראשון לפחות לא הצליחו לחקור אותם כיוון שברחו לתוך הכפר תומוס היה. עכשיו נצטרך לבדוק, אומרים לי במערכת הביטחון, האם השוטרים הפלסטינאים או הרשות הפלסטינאית שבשטחה נמצאים המחבלים הללו, תהיה מסוגלת ותהיה לה נכונות לבוא ולעצור אותם, או שמה הלילה הזה נראה ליטל את כוחות חטיבת בנימין, אותם כוחות מגדוד 97, שהבוקר הזה נמנע אסון אצלהם, חוזרים באישון לילה לכפר הזה כדי לעצור את אותם מבוגשים. כן. זה יהיה מבחן ראשון. למעשה עד מחר בערב, עד תיומו של עיד אל פיטר, כפי שנדמד מהצבא, לא תהיה פעילות של צהל, הם רוצים להימנע מחיקור ואימוס, אבל מיום רביעי בבוקר, שיצטרכו לחזור 130,000 פלסטינאים לשטחי מדינת ישראל כדי לעבוד, אז יהיה המבחן הראשון. כן, ועניין נוסף איתך, קובי, בגץ ביטל את צו ההריסה שהוצא לביתו של המחבל שרצח את דביר סורק, זיכרונו לברכה. כן, מילה אחת אפשר לומר בתחילת הדברים כבר ליטל מקומם. כל מי שאתה מדבר איתו, ולא רק אנשי המשפחה של דביר סורק, השם יקום דמו, אלא גם אנשים הנוספים מדברים בצורה הכי ברורה על הצורה שבה בית המשפט הגבוה לצדק מתנהג עם משפחות כאלו ואחרים. אחרות. ברגע שמדובר בצו הריסה שכבר נחתם על ידי שר הביטחון הקודם נפתלי בנט לפני 5 חודשים, ואז בא עורך דין פלסטיני שפשוט בלשון העם מטרטר את בית המשפט כל הזמן, קובל וקובל וקובל ועוד קבילה ועוד מסע ומתן, בסופו של דבר אחרי 5 חודשים שאתה מגיע אחר הצהריים שוב לדיון,
אומרים שופטיים מתוך שלושה שופטי בית המשפט העליון, זה כבר הרבה זמן עבר מאז שנחתם צו ההריסה, למה לא ביצעתם אותו כביכול לפני כן, וכרגע אנחנו עוסקים על קיום צו ההריסה, פשוט מקומם, גם שר הביטחון מוציא הודעה בטוויטר או בלשון שלו, פשוט מקומם לראות כיצד מדינת ישראל הנאורה, המתקדמת, ושכל כך הרבה לומד טרור מנסה ומבצעת באופן מעשי ויתור למשפחות מחבלים. כן, מקומם, מכעיס, ולא ברור מתי נבין שיש לנו מדינה ריבונית משלנו, והגיע הזמן שנעמוד על זכותנו לחיות כאן בשלום. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה. תודה, ליטל, ערב טוב. אנחנו ממשיכים עם העניינים הפוליטיים ועוברים ישר אליך, הלל ביטון רוזן מרחבת הכנסת, יום אחרי פתיחת משפטו של ראש הממשלה נתניהו. היום נתניהו נושא דברים ואומר שהחלת הריבונות צפויה לקרות כבר ביולי. כן, אז באמת ראש הממשלה לפני כשעתיים בערך בסיומה של ישיבת סיעת הליכוד בעצם אומר שהחלת הריבונות צפויה להיות ביולי, וכותרת שעכשיו אנחנו יכולים לתת לכם. לפני ממש מספר דקות שוחחנו עם יושב ראש הקואליציה ועם יושב ראש סיעת הליכוד חבר הכנסת מיקי זוהר, שלמעשה בעצם בא ואומר החלת הריבונות ביולי זאת הבטחה. זו לא רק אמירה של ראש הממשלה, מדובר כאן בהבטחה. מיד לאחר מכן אנחנו גם משוחחים עם חבר הכנסת אופיר סופר ועם חבר הכנסת איתן גינזבורג. איתן גינזבורג כמובן יושב ראש סיעת כחול לבן. ושני אומרים, אכן, אנחנו מודעים לעניין. אופיר סופר אומר, רשימת ימינה תתמוך במהלך גם מהאופוזיציה. וחבר הכנסת איתן גינזבורג אומר שכחול לבן יתמכו כמובן מתוך הקואליציה. הוא מסייג ואומר בתוכנית טראמפ ולא בהחלת ריבונות כזאת או אחרת, שזה בעצם למעשה מה שהם הסכימו בהסכמים הקואליציוניים. אז זה באמת כותרת ככה מהדקות האחרונות. יתרה מכך, אנחנו כמובן יכולים לעדכן שאמירה ככה פחות יפה יצאה היום בצהריים מכיוונו של יאיר לפיד. אחרי כל ההבטחות להגן על מערכת המשפט, גנץ ואשכנזי בחרו אתמול בזכות השתיקה. יש איזשהו עיקרון שאתם לא מוכנים לעבור עליו. אז מי שהיה פעם שותפיהם לקוקפיט כעת תקף אותם. יתרה מכך, מבחינת התרחשויות פוליטיות, אנחנו יכולים לספר לכם שיש שיתוף פעולה מעניין בין הקואליציה לאופוזיציה, מי שהיו שותפים יד ביד עד לא מזמן, חבר הכנסת שלמה קרעי וחברת הכנסת איילת שקד, שרת המשפטים לשעבר, מנסים לקדם איזשהו חוק נורווגי, שגורמים בכירים אומרים לנו שהחוק הזה, מעבר לדבר שהוא ככה נותן לנו, עתיד לבשר עמו דברים נוספים בהמשך, שכרגע אנחנו מנועים מלהרחיב אליהם. אנחנו נמשיך ונעדכן אתכם כמובן גם בדיגיטל וגם אצלכם על המסך. חזרה אלייך, ליטל. כן, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. ואנחנו אומרים שלום וערב טוב לך, חברת הכנסת לשעבר עידית סילמן, ימינה. שלום, ערב טוב, עידית. אולי את תוכלי לשפוך קצת אור על אותו חוק נורווגי שמקדמת איילת שקד? אז דווקא אני יכולה לומר שמה שמקדמת איילת שקד עם חבר הכנסת שלמה קרעי, מדובר בעצם בחוק שמבקש להחזיר לכנסת את היכולת לבחור את היועץ המשפטי שלה בעצמה. יש ועדת איתור עד כה שהייתה, שבאמת לא הייתה מיוצגת על ידי חברי כנסת מתוך בית המחוקקים, והם מציינים שניהם שבית המחוקקים הוא מספיק מגוון ואפשר לבחור אנשים דווקא מטעם חברי הכנסת ומטעם אותו בית מחוקקים, ולא לצאת לשופטים של בגץ ואנשים כאלה ואחרים. כן. והם מבקשים לקדם ביחד את החוק הזה, שבאמת הכנסת בוחרת את היועץ המשפטי שלה. אז זה לגבי איילת שקד. כן. ושלמה קרעי. כשמצהיר ראש הממשלה נתניהו וגם מחזק אותו בעצם מיקי זוהר, שאומר זו הבטחה בעצם שאנחנו הולכים להחיל ריבונות ביולי, יש תחושת חמיצות שאתם רואים את המהלך הזה בעצם מהאופוזיציה? אז לגבי אותה ריבונות, אנחנו באמת נתמוך, וסיעת ימינה אמרה שהיא באמת תתמוך ותהיה עניינית מהאופוזיציה,
גם בדברים שקשורים לריבונות, אבל הפחד הגדול זה שפה תבוא עם הריבוניות עוד איזושהי הפתעה מאוד מאוד גדולה, שזה בעצם הקמת מדינה פלסטינית. וזה הדבר שאנחנו נתנגד אליו, זה הדבר שאמרנו אותו לאורך כל מערכת הבחירות, אם מסתכלים על כל הרצף הטריטוריאלי, אם הרצף הטריטוריאלי הפלסטיני יהיה גדול יותר, והוא יהיה הרציפות של השטחים בין באמת אותם אזורים ישראלים, אז זה בהחלט לא יעיד על כך שהולכים לתוכנית של סיפוח וריבונות אמיתית, אלא באמת לכיוון של שתי מדינות, וזה משהו שאנחנו לא ניתן לו יד. כשיש עוד מחשבות בימינה להצטרף פנימה לתוך הממשלה? שוב, אנחנו נמצאים כרגע באופוזיציה, אנחנו אופוזיציה שהיא מאוד עניינית, גם לגבי כל הנושאים של מערכת המשפט, ואני חוזרת לאייטם הקודם שלך, שבאמת דיברתם על ביתו של הרוצח של דביר סורק, אנחנו יודעים שאנחנו קידמנו את כל הנושאים, גם המשפטיים, נפתלי בנט שבעצם חתם על הנושא של צו הריסה, ואנחנו יודעים שאת הדברים האלה צריך לבצע במיידית, ויש כאן עודף התערבות של בגץ, ובאמת הפנייה זה שממשלת ישראל חייבת לדרוש את ההפיכה של ההחלטה הזאת של בגץ. אנחנו עומדים לאורך כל הדרך, גם לגבי אותם דברים של נתניהו, ואומרים, אנחנו נתמוך באותה מערכת משפט שמרנית. אגב, הוועדה למינוי שופטים, שבאמת עכשיו עוברת לגמרי לשמאל, אנחנו ראינו שהשופט מינץ, שהיה בתוך ההחלטה הזאת בבגץ עכשיו, לגבי ביתו של, הריסת ביתו של המחבל, הוא עמד כחומה בצורה נגד, ובאמת מי שמונה מטעם הצד השני, שבאמת אנחנו רואים שכשאין מערכת משפט שמרנית, אלו התוצאות שלה. כן. ובאמת, גם לגבי אותו משפט של נתניהו, אנחנו חזרנו ואמרנו שהאכיפה היא בהחלט בררנית, אבל הייתה דרישה שכל הזמן נתניהו יעמוד על הרגליים האחוריות נגד מערכת המשפט הזו. כן. ולא וחבל אגב שזה נוגע אליו באותם רגעים. חבל אגב שהשינויים שהיו צריכים לעשות לא נעשו בזמן נכון, הממשלה הזו, שימינה... וכנראה שגם לא יעשו לבטח בממשלה הבאה. אבל אני לא בטוחה, הבא. כי הנה, ימינה יש לה הזדמנות לתקן מהאופוזיציה, וימינה תעשה את זה, כי איפה היינו בכל הנושא של תושבי גוש קטיף שאז פונו, ואיפה עמד ראש הממשלה באותה תקופה בנושאים של דרום תל אביב, וכו וכו. אז כן, נדרוש כן. את פסקת ההתגברות, ונדרוש עוד הרבה דברים טובים אחרים, שמביאים את בית המשפט העליון למקום שבו הוא צריך כן, להיות. כן, אז אתמול בועז גולן שלנו ראיין את ראש הממשלה נתניהו בראיון ראשון מאז פתיחת המשפט. בואו נראה קטע מתוך הראיון. איכן היינו כל השנים בימין לשנות את כל הנושא הזה של בגץ? לא היינו שם. לא היה רוב. תמיד היה חסר. זה לא רק בגץ, זה גם כל... אין בקרה. אתה יודע שהפרקליט המדינה על היועץ המשפטי למשל, אין שום בקרה. שום בקרה. אין כוח כזה בעולם. אמרו את זה משפטנים אמריקנים בכירים, באמת, פרופסורים למשפטים. אמרו, אין דבר כזה בעולם. ברגע שיש לך ריכוז כוח כזה, אתה יודע, כוח מוחלט, משחית באופן מוחלט. יש פה השחתה נוראית של הדבר הזה. וכל אלה שאני שומע אותם בערוצים, מדברים ומסית נגד שלטון החוק. סליחה? אני רוצה להגן על שלטון החוק. אני רוצה להגן על דמוקרטיה. באף דמוקרטיה אין מה שיש פה ומה שנתגלה פה. אין. ותאמין לי, האזרחים שברחוב, שמחממים את הלב, הם מבינים את זה מצוין. אי אפשר לעבוד עליהם בשטויות האלה. מכלבלבי החצר האלה, ש, מה שנקרא, דוברים של הפרקליטות שמתחזים לעיתונאים, לא משפיעים על אף אחד, כולם מבינים את המשחק. משחק סגור בין כמה אנשים בתקשורת השמאל, פרקליטים שמדליפים להם בלי סוף, וכמה שוטרים. נו, באמת. ואגב, אני לא מדבר על כל הפרקליטים, אני לא מדבר על כל השוטרים, כי זה לא נכון. יש סיכוי, אדוני ראש הממשלה, שתסכים לעסקת טיעון? לא. שום פנים ואופן? לא. לא. אנחנו לא פה לעשות עסקים, אנחנו פה להוציא את האמת לאור. כן, כאמור, כותרת חשובה של בועז מאתמול עם הרעיון עם בנימין נתניהו, ראש הממשלה, שאומר, אני לא הולך לעסקת טיעון, אני הולך להילחם על חפותי בבית המשפט, וגם אתם בסיעת ימינה חטפתם לו מעט ביקורת. עם כל הביקורת שהייתה לכם על בית המשפט לאורך כל השנים, נשאלה השאלה, איפה הייתם אתמול? אנחנו גם הגשנו הצעות חוק בנושא הזה, ואת פסקת ההתגברות, ושקד עבדה מאוד קשה על מערכת המשפט, כדי שתהיה אותה מערכת משפט שמרנית, ושלא יהיה כוח
רב מדי לבגץ, ובינינו גם לא שמענו היום מילה מהליכוד על צו ההריסה של בתי מחבלים, ובינינו עם יד על הלב, בוא נגיד את האמת, יכול להיות שנתניהו, ונתניהו באמת לא פעל לאורך כל השנים ולאורך כל הדרך אל מול בית המשפט ומערכת המשפט, ואם הפרקליטות ככל הנראה, יכול להיות, הייתה סוגרת לו את העניינים האישיים שלו ואת העניינים הפרטיים שלו, אז השאלה מה הוא היה ממשיך משם? האם הוא היה ממשיך... מקום, או שבאיזשהו מקום בנט הרגיש שזרקו אתכם מתחת לגלגלים. תראי, ואולי עובדה פחות התחשק להם לעמוד לצידו של נתניהו. יש הפקרות מול בגץ בנושא הזה של תושבי דרום תל אביב, ויש את הנושא הזה של הנגב, שהנה הם מעבירים אותם לגמרי, הנגב מועבר לבדואים, והנה כל הוועדות וכל מה שביקשנו, להיות שותפים ולקבל עוגנים בממשלה הזאת. וכמו שציינתי קודם, כל הדברים ששמו על השולחן, ונתניהו עד היום לא קידם אותם, לא היה לו כנראה את אותו אינטרס אישי. והיום יש אינטרס אישי, אז נכון, לנו זה חשוב גם ללא האינטרס האישי, וימינה תמשיך ותקדם אותם גם מתוך האופוזיציה. כן, הדברים ברורים. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחרי אני אהיה עם התסמונת המסתורית שפוגעת בילדים שחלו בקורונה, וגם עם העולים המרגשים מארגנטינה, נבדוק מה שלומם. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, במשך שנה פעלו שני סוכנים סמויים בקרב סוחרי הסמים והנשק, יחד הם תיעדו עסקאות של סחר בלתי חוקי, והבוקר הפך מבצע 216 לגלוי, כשבלשים עצרו עשרות חשודים, בין העצורים שלושה ראשי כנופיות מירושלים ושני ראשי ארגוני פשע מהצפון. לירן לוי, כתב משטרה וואלה ניוז, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. כן, אז בוא תן לנו את הפרטים על המבצע הבאמת מורכב הזה. כן, מבצע מאוד מורכב, שהרבה מאוד משאבים כספיים הושקעו במבצע הזה שניהלה היחידה המרכזית במחוז מרכז של המשטרה, כאשר לפני כשנה הם מאתרים עבריין מוכר בקהילה העבריינית, שבעצם מתאים לבצע, בעצם להפוך להיות סוכן סמוי של המשטרה. המשטרה מצליחה להגיע איתו להסכם הפעלה, מפעילה אותו כסוכן סמוי, יחד איתו גם מפעילים שוטר נוסף שבעצם משמש כנהג שלו בכל עסקאות הנשק והסמים, שגם הוא כאמור משמש כסוכן סמוי, ואותו סוכן מצליח לרכוש כלי נשק, מצליח לרכוש סמים קשים. אנחנו לא מדברים על הדירות גידול, על הקנאביס, על הדבר הזה, אנחנו מדברים על קוק, על הירואין, על באמת על סמים מאוד קשים, ואנחנו מדברים גם על מטען חבלה רב עוצמה, שאותו סוכן סמוי הצליח לקנות מאחד מהעבריינים באזור ירושלים. כאמור, אנחנו, הדבר הזה זה עוד ניסיון להילחם בארגוני הפשיעה. אנחנו ראינו כאן לאחרונה איזושהי התחממות קלה בכל מה שקשור לארגוני הפשיעה, והנה מגיעה התשובה והמענה של המשטרה לדבר הזה, כאשר הבוקר שהחקירה הזאת הופכת לחקירה גלויה אחרי כשנה, כאמור, עוצרים למעלה מ-60 חשודים מארגוני פשיעה שונים, ביניהם גם בכירים מאוד, ובשעה הזו הם מובאים להערכת מעצר בבית משפט השלום בראשון לציון. כן, לירן לוי, תודה רבה על הפרטים ועל העדכון הזה, תודה רבה. עכשיו אנחנו לעניין הבא. חשיפה שמתפרסמת בישראל היום מגלה כי במחלקה הפסיכיאטרית בבית החולים שיבא בתל השומר החל לפעול אשפוז פסיכיאטרי מקוון, כלומר אשפוז מרחוק. איתנו מי שהביא את הסיפור, פרשן הבריאות של ישראל היום, רן רזיק, אתה איתנו על קו הטלפון, שלום. היי, שלום ליטל, מקווה ששומעים אותי טוב. כן, כן, אנחנו לא שומעים אותך היטב, אז בוא ספר לנו בעצם במה מדובר. אוקיי, מדובר בפרויקט חדש, הוא ראשון מסוגו בישראל, הוא גם מאוד ייחודי בעולם, לאשפוז פסיכיאטרי, ממש אשפוז, לא רק טיפול, לא רק שיחות, אשפוז פסיכיאטרי שמתקיים בבית במקום בבית החולים, וההשגחה הרפואית והסיעודית של פסיכיאטר, פסיכולוג, אחות, אח, ועוד מקצועות שמשגיחים במחלקה על מטופלים ומלווים במחלקה מטופלים, נעשית מרחוק בצורה מקוונת, בשיחות וידאו של פסיכיאטר ופסיכולוג, במעקב רצוף על המטופל דרך הטאבלט, בהשגחה 24/7 מקוונת, בשעון חכם, אנשים מכירים את זה היום, שצמוד למטופל ומשדר את כל הסימנים של דופק, לחץ דם,
וכולי. וזה פעם ראשונה שהשגחה כזו מרחוק, מקוונת, מחליפה אשפוז. עד עכשיו ראינו, ליטל, בעיקר בקורונה, נכון, בחודשיים האחרונים, שהרבה מאוד מהשיחות והמפגשים בין רופאים או אנשי צוות למטופלים הפכו להיות מקוונים בזום, באפליקציות הקופות, אבל לא במקום, אבל לא כתחליף לאשפוז. פעם ראשונה שזה תחליף לאשפוז, כבר 30 מטופלים בתל השומר מאושפזים, ואני לא אפילו אומר מאושפזים במרכאות, אבל נמצאים בבית במקום להתאשפז בבית החולים ומלווים על ידי הצוות. מדובר בחברי מכבי ומאוחדת בשלב הזה, וזה מתקדם מאוד. אני מקווה מאוד שזה ימשיך זה כבר... כן, אנחנו קצת מאבדים אותך, רן, אבל אני רוצה באמת לשאול אותך בהקשר הזה, אני מניחה שמדובר בחולים יחסית קלים, כי מאוד קשה לעשות איזשהו מוניטור על חולים קשים יותר. נכון, זה לא מיועד לחולים שמתפזים לא מורים להיות במחלקת סגורה או במחלקות סגורות ובכפייה, אלא לחולים שמתפזים במחלקות פתוחות בהסכמה, אבל יש כאלה כמה אלפים בשנה בישראל שמתאשפזים בהסכמתם בבתי חולים פסיכיאטריים, והפרויקט הזה נועד להם. עכשיו, גם בעקבות הקורונה, מעריכים בתל השומר שהפרויקט או התוכנית האלה יועצו, יורחבו, אבל זה ממש התחיל עוד לפני שנה, ועכשיו אני אוהב עוד יותר. כן, אנחנו עדיין מתקשים קצת לשמוע אותך. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך על הדברים האלו, תודה. תודה, כן, אז נדבר, רן דיבר במילה על סוגיית הקורונה, היום ראש הממשלה נתניהו מתייחס לכך, אומר שנערכים לאיזשהו גל שני, וגם מוסדות הלימוד לא חזרו לגמרי למסלולם. אז בוא נאמר כמה דברים לגבי אותו אייטם של רן, בהחלט יפה, מיוחד, הרפואה המקוונת, הדיגיטלית, מקבלת פוש מאוד גדול כמה שנים קדימה בעקבות הקורונה. באמת מטופלים שנמצאים בבית יכולים לקבל שירותים דיגיטליים שלא היו בעבר. סטייל מכשירים אפילו כמו טייטו, שזה מכשירים שמודדים את לחץ הדם, יכולים לראות ממש עם כלים טכנולוגיים, כן. באוזן, בגרון, והרופאים יכולים להבחן. כן, זה מוריד עומסים, צריך לומר, גם מבתי החולים וגם מקופות החולים, גם אנשים שחוששים להגיע למקומות האלה, וזה בהחלט מבורך. כל מה שנעשה בחודשים האחרונים, כל הסגר, כל ההשקעה כן. האמיתית בתוך מערכת הבריאות, נעשה כדי לשטח את העקומה, כל הזמן אמרנו על זה, וכדי לקבל זמן. הזמן הזה, כמו שאת אומרת, בהחלט צריך להיות למען הערכות לגל הבא. אנחנו רואים שכן יש מדינות שכבר התחיל בהם איזשהו גל שני נוסף, צריך לראות עדיין מה ההשפעה, וההשפעה העיקרית ככל הנראה תגיע בחורף. לא בטוח שעד אז יהיה בידינו לא חיסון ולא תרופה מספיק טובה כדי באמת להילחם בקורונה. אנחנו גם לא יודעים איזה נגיף, איזה מוטציות אותו נגיף יעבור עד אז. ולכן בהחלט... גם לא לגמרי ברור מה יעלה בגורל בתי הספר כשהתלמידים מתערבבים, ולא ממש שומרים על מגע. אז תראי, אנחנו כבר איפשהו שבועיים פתיחה של המערכות קצת, ושחרור אחרי אותו סגר, והמערכת כבר בכלל, המערכות הציבוריות חוזרות לעצמם. ובינתיים אנחנו לא רואים עלייה בתחלואה, כמות המונשמים, המטופלים, החולים, רק הולכת ויורדת, שזה מבורך. אבל אנחנו לא צריכים להסיר דאגה מליבנו. צריך להתחיל ולהתכונן לגל השני שייתכן ויבוא. לגבי אותם בתי ספר, אנחנו מדברים על בתי ספר של החינוך העצמאי, של המגזר החרדי, ובואו נשים את הדברים על השולחן. יש הרבה בתי ספר שעוד לא חזרו לפעילות מלאה. כמו מי למשל? כמו לדוגמה בשכונת קריית יובל, שכונת בית וגן בירושלים, שכונות נוספות בבני ברק. שכונות שהן יותר אדומות, מוגדרות אדומות. אגב, הן כבר לא מוגדרות כשכונות אדומות, ולכתחילה הלימודים בהם, בעיקר של רשת בית יעקב, חזרו לבנים בלבד. אז למה? לבנות, אז למה עדיין לא... הלימודים לא חזרו. למה? פנינו גם למשרד הבריאות בשאלה, הרי השכונות, אנחנו לא מכירים אותן כרגע כשכונות אדומות, התחלואה הרי נמוכה,
אז למה בתי הספר האלה לא נפתחים? אנחנו מחכים לתשובה, גם אם משרד החינוך נאמר לנו, היה דיון אתמול, צריך להתקיים עוד דיון, לדעתי המערכת תחזור לפעול ביום ראשון. אני מצרה על כך, התלמידות בהחלט היו יכולות להתחיל ללמוד כבר מזמן, במיוחד שאנחנו מדברים על רחוב שלם, שבתוכו הבנים כן לומדים, כן. או מערכת של ממד כן לומדת, ואותה מערכת של החינוך החרדי עדיין לא התחילה ללמוד. צריך גם להבין שיש השלכות כלכליות על אותם הורים שנאלצים להישאר בבית ולא ללכת לעבודה. זה הורים שמשאירים ילדים בבית, ולא רק זה, זה גם התחושה של אותם ילדים שהם ייצאו את החופש הגדול הזה שנקרא קורונה, הם רוצים לחזור חזרה למסגרות, ואנחנו צריכים לספק להם את אותה שגרה. ולכן באמת פנינו גם בתורים וגם בכתבות היום, בתקווה שבאמת משרד הבריאות והחינוך ביחד ימצאו את הדרך להחזיר את הלימודים ולפתוח את המערכת כמה שיותר מהר. כן, עידית, תודה. את נשארת איתנו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה תסמונת הקורונה המסתורית שפוגעת בילדים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, עכשיו אנחנו עם תסמונת הקורונה המסתורית שפוגעת בילדים שהחלימו ממחלת הקורונה. עד כה אותרו באירופה כ-230 מקרים של ילדים שנפגעו מתסמין מחלת קוואסאקי שנגרם בשל הקורונה. מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת, שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטן. כן, אז מה אנחנו יודעים על התסמונת המסתורית הזו והאם היא הגיעה גם לישראל? אז האמת שאנחנו לא יודעים הרבה. ואנחנו כן יודעים שהיא הגיעה גם לישראל. אני רוצה אולי לתת רקע קצר, ואז אני חושב שהכל יהיה הרבה יותר ברור. כן. נגיף הקורונה, SARS-CoV-2, שגורם למחלת הקורונה, הוא נגיף חדש, אנחנו לא מכירים אותו. בעצם המדע לא מכיר אף בן אדם שהחלים ממנו לפני יותר מחצי שנה, ולכן יש המון שאנחנו לא יודעים לגביו. כן אפשר לנסות להעריך כל מיני דברים לפי נגיפים אחרים, ולנהל ככה סיכונים, ובאמת ניסו. אז בהתחלה תהו האם נגיף הקורונה החדש מדבק מאדם לאדם. הוא התגלה בדצמבר 2019, רק באמצע ינואר נהרג בן אדם ראשון בסין, רק ב-20 בינואר גילו שהוא מדבק מאדם לאדם, זה יותר מחודש אחרי שהוא בעצם התגלה לראשונה. כן. לקחו עוד חודשים, וזה באמת התפשט בכל העולם, גילו שלא מדובר באיזשהו סוג משוכלל של שפעת שעושה דלקת ריאות, אלא יש הרבה מאוד תופעות לוואי אחרות. ועכשיו בעצם כשאנחנו מדברים על... ועכשיו היה חשש כל הזמן הזה, שיכול להיות שנוצרים איזשהם נזקים ארוכי טווח בגוף של נשאים, שיכול להיות שמישהו נראה בריא עכשיו, ובעצם בהמשך פתאום מתגלה אצלו משהו שהוא גרוע, שהוא חמור. אפשר לחשוב על נגיפים כמו HIV, שגורם לאיידס, בין 50-80% מנשאי ה-HIV כשהם מתבקים בפעם הראשונה, אחרי 3 שבועות יש להם משהו שדומה לשפעת, ורק אחרי 2 מופיעים תסמינים ראשונים של כשל חיסוני, זאת אומרת של הדבר האמיתי. אז מה שאתה אומר בעצם, מאיר, אז מה שאתה... רגע, תן לי רגע שאלה, אז מה שאתה אומר... בעצם רק עכשיו במערב עבר זמן מאז סייגל בחלק מהמדינות, ובעצם רק עכשיו אנחנו רואים את תופעות הלוואי המאוחרות שיכולות להיגרם לאנשים עם כל מיני, שבעצם המחלה הזו עברה עליהם קודם. אז מה שקורה עכשיו זה שפתאום מתגלה בניו יורק שהייתה מוקד הדבקה אדיר, בעצם לפי הערכות סדר גודל של 10% מהאוכלוסייה שנדבקו בקורונה, כן. אז בעצם יש שם 800,000 נשאים פחות או יותר, ופתאום מתגלים שם מאות מקרים של ילדים עם דלקת חמורה ילדים, זה כנראה תוקף גם צעירים בגילי 20-30. עם דלקת חמורה מאוד, שתוקפת את הגוף בצורה מאוד מאוד אגרסיבית, אלה החדשות הרעות. מאיר, אתה שומע אותי? כן. כשאנחנו בעצם מדברים על סוג של דלקת חריפה, החדשות הטובות של כלי הדם? זאת אומרת, יש גם תסמינים בולטים, וגם טיפול מעולה. מה שצריך זה רק לשים לב, בעצם, למצב הזה של הילד, ולגשת מיד לטיפול. הבעיה היא שבארץ משרד הבריאות לא מוציא עזרה. זאת אומרת, בניו יורק הוציאו עזרה של, בהתחלה הוציאו עזרה של עיריית ניו יורק, אחר כך של מדינת ניו יורק. כן, כן. כן, אתה מצליח לשמוע אותי, מאיר? אתה מצליח לשמוע אותי? יש לנו איזושהי... כן, אני שומע אותי. אוקיי, אז אני רוצה באמת לשאול אותך מה זה אומר בעצם... אנחנו מתנצלים שאנחנו גוזלים מזמנך עם הילדים, אבל אני רוצה באמת לשאול אותך מה זה אומר על ישראל ועל העובדה שבתי הספר פתוחים כמעט כרגיל. אז
אני שומע. כן. אני עכשיו לא שומע. אוקיי, הוא מתקשה לשמוע אותי. עכשיו אני שומע. מאיר רובין, אתה עכשיו שומע אותי? כן. אוקיי, אז אני רוצה לשאול אותך מה כל העובדות הללו. אוקיי, אנחנו ננסה לחזור אליך בהמשך, מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת. תודה רבה. אוקיי. אפשר להוריד את הסאונד שם בקונטרול. טוב, תשמעי, אנחנו עוד לא יודעים בעצם מה צופן לנו העתיד בעניין הזה, אם יש איזשהן השלכות או מחלות מתגלגלות בעצם שמושפעות מהקורונה. נכון, לומדים תוך כדי תנועה כי זה נגיף חדש, כמו שהוא ציין. צריך לזכור שהתסמונת הזאת של קאווסאקי בכלל בעולם, 80-100% מהחולים בה, זה ילדים מתחת לגיל 5. צריך לשים לב, זה בדיוק מה שאנחנו דיברנו מקודם, אם אנחנו צפויים לגל שני, וגם כשאנחנו לא צפויים לגל שני, או נערכים לקראת החורף הקרוב, צריך להיות באמת בהערכות מסודרת בכל הרמות, וצריך לנצל את הזמן הזה, שהוא זמן באמת שחיכינו לו, לשטח כן. את העקומה, כדי להכין את כל המערכות, וזה הפחד שלנו, שאולי שזה, אנחנו שזה לא יהיה מאוד קשה, מוכנים אגב, מספיק. שמאוד קשה לעשות את זה, כי מצד אחד יש לחץ מאוד גובר על הממשלה, לחזור לשגרה, נכון. להחזיר את המשק לפעילות. גם אין סיבה לא להחזיר את המשק כן, לפעילות, וגם ההורים מעוניינים שהילדים ילכו לבתי הספר, ואנחנו לא לגמרי יודעים מה מחכה לנו נכון, בחורף. נכון, מצד שני צריך לומר את האמת ולשים אותה על השולחן. צריך נהלים מסודרים. כאשר ילד מתגלה כנשא, שסוחב איתו את הנגיף של הקורונה, ובאמת מה עושים עם שאר התלמידים, היה מקרה כזה ברחובות, והעירייה נאלצה על חשבונה בהתחלה לממן דרך שירותי בריאות כללית את אותם בדיקות לכל הילדים, כי היא רצתה לדעת שכל שאר הילדים שהיו איתו בכיתה לא חולים. רק אחר כך, אחרי דין ודברים ארוך מול משרד הבריאות, משרד הבריאות החליט להגיע ביום ראשון ולפתוח באמת בדיקות, ועדיין זה לא בדיקות לכלל תלמידי בית הספר. צריך נועל מסודר לדברים האלה, כי אנחנו לא יודעים איפה נמצא את עצמנו עוד כמה חודשים, וזה הזמן הטוב שלנו להיערך. כן, אנחנו יודעים שלקורונה יש השלכות בקרב אנשים, גם מבחינת צלקות בריאות שדיברו עליהם, כן. השלכה נשימתית לא לכולם, אבל את הדברים האלה צריך להיערך עליהם ולפתור, וגם לדאוג לפיזיותרפיה, יש כזה דבר, פיזיותרפיה למערכת הנשימה, כדי באמת לחזור כמה שיותר מהר וכמה שיותר לאפשר את הבריאות. כן, חשוב מאוד. תודה, עידית. בסוף השבוע האחרון צוין יום ירושלים, כשלצד החגיגות בעירייה מתמודדים עם שורה של אתגרים. שלום לאריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים. שלום וברכה, ערב טוב. ערב טוב. אז כאמור, התפרסמו כל מיני דוחות בשבוע שעבר בעניין ירושלים, לרגל יום ירושלים, כשאחד הנתונים שם היה ההגירה השלילית מהעיר. איך אתם מטפלים בימים האלו? קודם כל, הבשורה היא בשורה טובה. שיש עצירה ויש העתה משמעותית מאוד בהגירה השלילית מירושלים. חשוב רק לציין מספר אחד שהוא מדאיג מאוד. שנת 2008 חיו בירושלים 70% מהאוכלוסייה היו יהודים. הם מדברים על היום, על 63%, ירידה של 8-7% בתוך וואו. עשור. ואנחנו מזהים, לפי הדוחות שהתקבלו באמת שבוע שעבר, לקראת יום ירושלים, שיש עצירה ויותר אנשים נולדו עברו לעיר מאשר אלה שעזבו את העיר, ובשורה משמחת. וחשוב לומר שהסיבה מספר אחת להגירה שלילית היא ההקפאה של הבנייה, בעיקר בשכונות הזולות יותר, שכונות התפר, גילו, פסגת זאב, השכונות שמעבר לקו הירוק שלצערי הרב הוקפאו בעשור האחרון. שאתם מקווים שעכשיו יהיה איזשהו שינוי בעקבות תוכנית המאה, החלת הריבונות? תוכנית המאה לא צריכה להשפיע על ירושלים, לא הייתה צריכה גם לפני כן להשפיע, לפני שהייתה תוכנית, וגם עכשיו שיש תוכנית, צריך לאפשר בנייה ככל שניתן. שאגב, חבל שהזמן הזה לא נוצל, שהיינו בבחירות, שלוש מערכות בחירות במשך שנה, במקום לנצל את המשטר, הממשל הכל כך אוהד הזה בארצות הברית. את לא יודעת כמה את צודקת. אני נפגשתי כמה פעמים עם שגריר ארצות הברית בישראל, דיוויד פרידמן, מספר פעמים, ושאלתי אותו על בנייה במזרח ירושלים. הוא אמר, מעולם, מעולם לא אמרנו לישראל לא על בנייה בירושלים. גבעת המטוס, זה דבר שעלה לכותרות, כמה שבועות לפני הבחירות, דאג ראש הממשלה לעלות ספין שהוא הולך לבנות, אז תדעו לכם, צופים יקרים, הוא אמר שאחרי הבחירות נתחיל לבנות, הוא פרסם מכרז שכבר עבר זמנו לפני כחודש, המכרז לא יצא, לא התפרסם, אין שום התקדמות, אני מקווה מאוד ששר השיכון ליצמן, וכך גם שר ירושלים, הרב רפי פרץ, ייתנו את האינפוט שלהם, ונראה תנופת בנייה בירושלים.
ומוכרח, כמו שאמרת, אנחנו ציינו את יום ירושלים, אז לא רק הדוחות התפרסמו, אנחנו, לגבי ההגירה, אלא גם לגבי כל נושא המעורבות של, אז נדבר על עשרות אלפי מתנדבים, תושבים בירושלים בזמן הקורונה, שנתנו לעירייה בעצם את האפשרות לעבור את המשבר הזה, כן. בצורה כל כך מוצלחת, רק לסבר את האוזן, 475 אלף מנות, 470, כמעט חצי מיליון וואו. סלים של מזון, הועברו לתושבים מהזקנים שהיו בבידוד ועד החולים, האוכלוסייה הערבית, צה"ל, ליטל, אתמול הייתה לנו פגישת סיכום עם פיקוד העורף, עם אלוף פיקוד העורף ועם שר הפנים. כשאתה רואה את חיילי צה"ל נכנסים לשכונת בית חנינה, לשכונת אבו תור, לשכונת צור בחר, והחיילים מתקבלים שם בברכה על ידי תושבי מזרח ירושלים, זו תמונה שאני חושב שאף אחד לא חלם לראות, כן. וזאת תהיה טעות קריטית מאוד אם ממשלת ישראל לא תדע לנצל את מה שקרה פה, כי זאת אפשרות שנפתחה בפנינו, כן, שלא הייתה. כן, היו שיתופי פעולה מדהימים, אגב, בכל הרשויות הערביות עם פיקוד העורף. אני רוצה עוד שאלה ברשותך, בבקשה. דיברת על אותה הגירה שלילית שמנסים לעצור. מה לגבי אותה תוכנית להעברת כל המשרדים הממשלתיים לירושלים? זה עוד דבר שהוא מצער מאוד. החלטת ממשלה שכל משרד ממשלתי חייב לעבור, להעביר את המטה המרכזי שלו והראשי שלו לירושלים. משרד החקלאות עדיין שוכן לו בבית דגן, משרד הביטחון בתל אביב, כיבוי אש ועוד כהנה וכהנה אגפים וגופים ממשלתיים. חשוב להבין, יחד עם עם יוקר הדיור, שזה מסיבה מספר אחת להגירה שלילית, הדבר הבא זה מקומות עבודה. ואחת הסיבות שהממשלה קיבלה, לא הממשלה הנוכחית, עוד הרבה לפני כן, קיבלה את ההחלטה להעביר את משרדי הממשלה הזה כדי לספק פה מקומות עבודה. Mm-hmm. ולצערי הרב זה לא קורה, וכמו שאמרתי, אני כולי ציפייה שהשר הנוכחי, שר ירושלים, והממשלה הנוכחית, חשוב להבין, יש בממשלה גם אנשים שלא נחשבים מהימין, כן. אם זה יועז הנדל וצפי אוזר ואחרים, אני מאמין שהם מבינים את החשיבות של הדבר, ושהמשרדי הממשלה כן יעברו ובהקדם לירושלים. אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים, תודה רבה תודה שהגעת רבה אלינו. לכאן. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה אני עם העולים מארגנטינה. נבדוק מה מצבם היום. הפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום. חזרנו, התוצר במשק ירד ברבעון הראשון של 2020 ב-7.1% לעומת הרבעון הקודם, כך עולה מנתונים שמפרסמת היום הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. הירידה הזו נובעת בעיקר מהשפעת משבר הקורונה, והיא הגבוהה ביותר ב-20 השנים האחרונות. איציק יהושע, פרשן לכלכלה בינלאומית, שלום. שלום, ערב טוב. אז הירידה הזו, אומרים לנו אותם נתונים, היא לא רק הגבוהה ביותר ב-20 השנה האחרונות, היא גם הגבוהה ביותר מאז 2001 ומאז 2008. אז לאן בעצם הולך המשק? לעוד אתה גם ברבעון השני. אנחנו עברנו עכשיו כבר אחרי יותר ממחצית מהרבעון. רוב הרבעון הזה אנחנו לא עבדנו. גם בשאר השווקים המרכזיים באירופה ובארצות הברית לא עובדים, לא מייצרים, לא צורכים. לא קונים. אז אנחנו בדרך לעוד רבעון מאוד מאוד איטי. גם רבעון 3 ו-4 זה בין האטה למיתון. אנשים, כלכלה זה לא מדע מדויק, זה מדעי החברה, כן? בכלכלה יש את האלמנטים הפסיכולוגיים של הציבור. הציבור עכשיו חושש, הציבור מתנהל כאילו אנחנו במשבר, אנחנו באמת במשבר. כן. אבל זה לא משבר כמו שאת ציינת ב-2008, שהיה משבר אשראי. היה משבר בענף האשראי. נתנו בצורה לא אחראית קרדיט ואשראי והלוואות. פה היה את הסיפור הזה, הסיפור הוא בכלל בריאותי, ועדיין המנטליות שאנשים כרגע זה שרגע, שב על הגדר ואל תעשה. עכשיו שימו לב, גם כשחזרו עכשיו לקניונים, מה היה? איזשהו פייק של, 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 של צריכה. כן. אבל זה רק כחודש וחצי, חודשיים, לא קנינו, לא צרכנו, היינו צריכים לצרוך בחזרה מה שאנחנו צריכים חוסרים. כלומר, אבל לא בטוח שהמצב הצריכה של אזרחי ישראל יחזור להיות כמו שהוא היה, אלא סוג של הערכות לקראת אולי גל שני של קורונה. בדיוק. וגם הבנה שלא צריך, לא צריך הכל. נראה לי סוג של הבנו את זה, כן.
כן, לא, לא, תרבות הצריכה היא טובה לכלכלה, אנחנו צריכים לעודד את הסיפור הזה, אבל כמו שאת אמרת, הרבעונים הבאים לא יודעים, יש איזושהי אווירה של משבר עכשיו, אנשים יושבים על הגדר. עכשיו, כששואלים מה יהיה קדימה, אני לא יודע מה יהיה קדימה, אבל בואו רגע ננתח את זה, איך אנחנו מנתחים את זה? אנחנו מחלקים את זה לשלושה סגמנטים, אנחנו לוקחים את הצרכנים, את בעלי העסקים ואת הממשלה. איך כל אחד צפוי להתנהג? אנחנו רואים כבר עכשיו שהצרכנים יושבים בבית, בין אם אנשים פותרו או לא פותרו, אנשים צורכים הרבה פחות, רק מה שאני צריך, רק מה שכולנו באמת צריכים. אנחנו מסתובבים גם הרבה פחות בחוץ, בגלל כל מיני סיבות בריאותיות של חשש. כן. אז קודם כל אנחנו מוצאים פחות, זה לא טוב, כי העסקים צריכים לחיות מה שאנחנו מוצאים. כן. החלק השני זה החלק הכי חשוב, בעלי העסקים. מי שמצמיח כלכלה הם העסקים. עכשיו אני רוצה לקחת אתכם לסיטואציה לא של עסקים שעכשיו בקריסה לצורך העניין משבר התיירות, שכנראה לא תהיה להם כלכלה בשנה הקרובה ויהיה פיתורים ויסגרו עסקים. לא, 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 באמת להבין כמה המצב הוא לא טוב. כן. אני רוצה לקחת אתכם דווקא לעסקים במצב טוב. מה, ברים, מסעדות? מזומנים. כל עסק שיש לו מזומנים, מה קורה בדרך כלל שלעסק יש כסף? הוא משקיע, יפה מאוד, הוא משקיע. או שהוא משקיע בנכסים, בעוד הון, עוד נכסים שיניבו לו הון, כן. או בצמיחה של עצמו. הוא לוקח עוד עובדים, הוא מגדיל את העסק, הוא מגדיל את המוצרים, הוא מתרחב לעוד סניפים, הוא יצא לחול. היום יש לי כסף ואני בעל עסק, אני מתנהג כמו צרכן פשוט. אני אומר, רגע, יכול להיות שיבוא יום שחור. אני כרגע יושב על הגדר, כן. וזה הדבר הכי מסוכן לכלכלה. העסקים יושבים. אבל אני רוצה רק החלק השלישי, הממשלה. כן. החלק השלישי במשולש הזה זה הממשלה. לממשלה יש תקציב מאוד גדול, שמאיפה היא לוקחת אותו? מהאזרחים. יפה מאוד, מהאזרחים, מאיתנו, ממיסים. ממיסים. הממשלה נמצאת בבור גדול. תלמידה טובה, עידית. יונה, כל השאלות. 80 מיליארד עד 100 מיליארד, פחות או יותר, הממשלה הוציאה עכשיו על מנת להמריץ את הכלכלה, וזה די מזויף, כן? הכלכלה נעה על איזושהי אינרציה של כסף שהגיע. כן. סך הכל, החוב המשוער, הגירעון שלנו, מדבר על 160-150 מיליארד. מאיפה יביאו את הכסף הזה? מאיתנו. מה הדבר החיובי בסיפור הזה? מה אנחנו יכולים לצפות שיהיה חיובי? בוא תגלה לנו. לא, האופציה... הדבר האחרון שקורה בישראל זה ירידת מחירים. הממשלה לא יודעת להוריד מחירים, הממשלה לא מנהלת את המשק, אבל מה שקורה הוא כזה דבר, או שיעלו לנו מיסים, מדברים כבר עכשיו לצורך העניין, לא את המע"מ, מ-17% ל-20%. לא טוב לכולם, פחות אנשים יצרכו, יותר כלכלה שחורה, אלים ומסים. אבל מה כן חיובי יכול להיות בסיפור הזה? כן, נו, תגלה לנו. שיצמצמו, ליטל, אנחנו מדברים על זה איתך הרבה, יצמצמו את הסקטור הציבורי. הממשלה מממנת 170 מיליארד, מתוך 400 מיליארד, את הסקטור הציבורי השמן. עכשיו, אני לא אומר, לא רוצה להפחיד ולדבר על פיטורים. נכון, מתוך אותם חצי מיליון, יש הרבה שלא צריך אותם. למסות פנסיות תקציביות, קצבאות מיותרות, לצמצם בעדכוני שכר בחקיקה, כן? אני חייבת להגיד שנראה לי יגיעו ימות המשיח אם יתחיל צמצום מסיבי במגזר הציבורי. ימים יגידו אם זה אכן יקרה, אבל אני רוצה להספיק איתך עוד דברים, איציק, כמו למשל קריסה של חברות כמו Airbnb, שינוי בחברות אחרות כמו אמזון, גוגל, פייסבוק, שמאפשרת לעובדים לעבוד מהבית עד סוף השנה. אולי תרחיב לנו קצת על זה. כן, Airbnb, אחד הסיפורים המעניינים בהייטק, בכלל בעשור האחרון, בעולם התעסוקה, בכלכלה, חברה שהגיעה למספר C, יש לה 7 מיליון נכסים רשומים, זאת אומרת, לא חדרים, 7 מיליון נכסים, זה הרבה יותר חדרים, ל10 רשתות המלון הכי גדולות בעולם, יש פחות, יש 5.5 מיליון. זה הייתה אמורה להיות שנת ה-C שלה, הייתה אמורה ללכת להנפקה של שווי בערך 50-60 מיליארד, והחברה הזאת בקריסה. החברה הזאת, כמות ההזמנות ירדה ב-85%, הביטולים ב-90%, 25% פיטורים. אבל איך זה נוגע אלינו? מה מעניין בכלכלה המקומית בסופו של דבר? יש כלכלות משנה, כלכלת Airbnb שנוצרה בכל מדינה, כולל פה, בתל אביב. גם כאן, ברור. שכירויות לטווח קצר, כן? אותם נכסים שהחזיקו לטווח קצר, פתאום יצאו, יש עלייה ב-30% בכמות הדיור להשכרה לטווח ארוך בתל אביב. זה מוריד את מחירי הדיור, אבל במקביל, כל אותם אלה בעלים שהחזיקו את אותם חדרים, אגב, זה לא חדר אחד בתוך דירה, זה נכסים שהתנהלו כמו מלון. זאת אומרת, החדר הוא אך ואך לטווח קצר, אף אחד לא חי בו. זה אנשים ממונפים, אנשים שהחזיקו, כן, לקחו איזה הלוואה, עוד איזה משכנתה, או שקנו, או שבעצמם עושים שכירות משנה, או עסקים יותר גדולים שמחזיקים 40-50 יחידות דיור. עכשיו, אלפי ישראלים מחזיקים כאלה נכסים בתל אביב, בברלין, בלונדון. התשלומים עליהם, ההוצאות הקבועות, עדיין יוצאות, עדיין צריך לממן, הם צריכים לממן, אבל תיירים, אין. לגבי אמזון והחברות הגדולות, פייסבוק, גוגל, טוויטר, הם נתנו עכשיו איזושהי הצהרה מאוד מעניינת, שכל עובדיהם יכולים לעבוד מהבית עד סוף השנה. כן. עכשיו, זה הסיפור הזה מעניין, אני באמת רציתי לדבר על הסיפור הזה. תראו, יש פה דבר מעניין שבתקווה ישפיע על כלל המשק. לא כולם צריכים להגיע לעבודה.
כן? יש עובדים שהם ביצועיסטים בתוך החברה, שאתה לא צריך אותם לישיבות. הם להם, בסופו של דבר מקבלים עבודה וצריכים... אתה לא צריך אותם לכל הימים בשביל... אגב, ראינו את זה בשלל החברות, לא רק באמזון, פייסבוק, אלא בכלל כל החברות עוברות לסוג של ייעול, לסוג של אפשרות, נותנים אפשרות לעובדים לעבוד מהבית. נכון, אז זה באמת הראשונים, בדרך כלל בהייטק הם מטווים את הדרך לרוב הכלכלה, בטח בעשור האחרון. עכשיו, למה זה מעניין? רוב המשק לומד מהם. אני לא צריך להחזיק את כל העובדים. כשאני לא צריך להחזיק אצלי עובד, זה אומר ש... רגע, אז השאלה היא... סבויות. בדיוק, סבויות. אני צריך להחזיק פחות משרדים, אני לא צריך לשלם על חנייה, אני לא צריך לשלם אולי גם על נסיעות. אז רגע, יש פה שאלות מעניינות. זה אומר שיצטרכו להשתנות גם חוקי העבודה. חוקי העבודה שחלקם ארכאים חוקקו בשנות ה-80, 70, 60, תקופת המנדט הבריטי, ועדיין אנחנו, הם איתנו כאן היום. אז השינויים הם גם ברמת החקיקה יצטרכו להגיע, וגם ברמת כלל המשק. ואגב, אני חושבת שזה יעשה טוב לכולם, כי זה יאפשר לאנשים באמת להיות עם המשפחות יותר מכמה שהם רגילים להיות ביום-יום. Work-life balance, הדבר הזה הוא נכון מאוד. בסופו של דבר, תראה, את נוגעת בנקודה מאוד חשובה, בן אדם שצריך... לא להיות הרבה על הכביש, לדוגמה שעתיים ביום על הכביש, אתה מבזבז לצורך עבודה מהבית. נכון. בדיוק. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר, כשמישהו צריך לצאת לטיפול, לבדיקה רפואית, כן? יש לי בדיקה ב-12 בצהריים, אני חייב לקחת יום שלם של חופש. זה לא טוב לא לי ולא למעסיק. היום הפתרונות החדשים, כשאתה 20%, 40% תעבוד מהבית, זה יאפשר כלכלה יותר יעילה גם למעסיקים וגם למועסקים. מדהים, מדהים, שרק נלמד מזה. איציק יהושע, היית מרתק כרגיל, תודה רבה. עכשיו תישארו איתי לעניין המרגש הבא. אנחנו רוצים לחזור למשפחה מארגנטינה שעלתה לארץ וריגשה את כולנו, בכל מקרה הביאה אותי כאן לדמעות בשבוע שעבר. בואו נראה סרטון שהגיע אלינו מהנחיתה שלהם בנתב"ג ונדבר איתם מיד אחרי. כל כך מרגש, פרננדה סליניק ופליפה חפץ, שלום, הלו. Can you hear me? Hello. Hi, how are you? Let's start by asking, how is your first... Can you hear me? כן, יש לנו בעיות היום עם הסקייפ. You can't hear me. אוקיי, יש לנו... יש לנו בעיות היום עם הסקייפ, אנחנו ננסה בהמשך אולי להתחבר איתם, אבל איזה מרגש הסרטון, שרואה חייל של פיקוד העורף מגיע ופשוט פורץ בדמעות. כן, בפייסבוק מרגש, זה כמות הלייקים וכמות התגובות, והוא באמת שבר את הסרטון, את הרשת את הסרטון הזה. נכון. ליטל העלתה אותו וקיבלה הרבה לייקים בטוויטר גם, אבל צריך לומר שבאמת כל העלייה, זה, הקורונה הביאה איתה מעבר להיבטים הכלכליים שבאמת יהושע פה מתייחס אליהם, הביאה פה גל של חיבוק חם למדינת ישראל, אנשים שהבינו שבסופו של דבר באמת אין כמו בבית והם כאן כדי להישאר. אז יש הרבה שהגיעו, צריך לנצל את זה, צריך לראות איך אנחנו כמדינה באמת כן. נותנים להם את הכלים, כי הם נכנסים גם פה לתקופה של כמו שציינו, מיתון וישיבה על הגדר, תקופה שהיא לא פשוטה. ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו נמצאים שם בשבילם, בכל הרמות, החל ממקומות העבודה, מערכת החינוך, הבריאות וכדומה. כן. אגב, הקונסוליה הישראלית בניו יורק דיווחה על מספר C של כמה עשרות אלפים ישראלים, ישראלים לשעבר, שרשמו עכשיו, שתרשמו את הילדים שלהם שנולדו בניו יורק, ברחבי ארצות הברית, בחוף המזרחי, לרישום כאן, ברישום מוכר שיעזור להם לעשות עלייה פה לישראל. מדברים על מספרים מאוד גדולים שכנראה צפויים לחזור הביתה, חלקם וחלקם לעלות. כן, אז יש לנו עכשיו את פרננדה ופליפ בטלפון, לצערנו, כי אי אפשר לעלות אותם בסקייפ. Hello, can you hear me? Yes, hello, here we are. Great, so I want to ask you, how was your first week here in Israel? How do you cope? Well, it was very lovely because we're alone in our house. We have a couple of days more here in isolation, and we will be out next Wednesday night. Okay, I find it a bit hard to hear you, if you can take it off from the speakerphone. Hello? Can you hear me? Yes. Okay. Can you tell me what was the reaction you got to your emotional interview last week here in Channel 20? Well,
Well, we got a lot of messages. Everybody cried. We made cry to everybody. And we are very happy. We are still very happy and very excited about being here. כן, אומרת פרננדה, שאלתי אותה מה התגובות שהם קיבלו לרעיון המאוד מרגש שהם ערכו כאן בערוץ 20, והיא אומרת שהרבה אנשים בחו וחיבקו אותם והתקשרו אליהם, והם קיבלו תגובות חיוביות. So I want to ask you if people of Israel want to help you to adjust in the country, how can they do it? Well, right now we are looking for an apartment. Where? In Kiryat Sharon, if possible, and which is in Netanya. Mm-hmm. So if someone knows for a rent, it will be great for us. Mm-hmm. But now we have a lot of people helping us with the food and everything during the quarantine. We had also Keren Layadidut helping us with all the travel and everything. Mm-hmm. And as far we are feeling very welcome, and we are so happy. Even if we are isolated, we feel very happy because we feel the people even inside our house. Amazing. שאלתי את פרננדה בעצם, אם האנשים כאן בישראל רוצים לעזור להם, איך הם יכולים לעשות את זה? אז היא אומרת שהאמת היא שהם מחפשים דירה להשכרה בקריית השרון בנתניה. אם מישהו שמע, יכול להגיד להם, וגם היא אומרת שעוזרים להם עם האוכל בבידוד. אנשים מביאים להם אוכל ודואגים להם, עוזרת להם גם הקרן לידידות. וזהו, האמת היא I wanna wish you again the best of luck, פרננדה. Fernanda and Felipe, בהצלחה. Thank you very much. בהצלחה and thank you so much. Thank you so much, and it's really great being here. We feel very welcome, and we feel that we are home. Amazing. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Bye-bye. אז הם אומרים תודה רבה, אנחנו מרגישים בבית, וכאמור, מי שעוד רוצה לעזור להם להיקלט כאן בארץ, אתם מוזמנים לפנות אלינו בפייסבוק, ואני אמסור לכם את הפרטים. זהו, אנחנו סיימנו, איציק יהושע, עידי צילמן, תודה רבה לשניכם. מיד אחרינו, שמעון ריקלין שלנו, המשך צפייה נעימה ולהתראות.